החודש הזה זורחת אלינו לבנת הסוסים הדוהרים. ויש הרבה מאוד סוסים שאני רוצה לדבר עליהם, שדוהרים בתוך החיים שלנו עכשיו. אני רוצה לדבר על שני עדרים של סוסים. האחד שבא אלינו, והשני שאולי אנחנו נרצה ללכת אליו. אנחנו נמצאים בתקופה כאוטית, משהו. לא פשוטה בכלל, שהרבה מהסוסים של הפחד דוהרים לכל עבר ולכל כיוון. והאנשים שאני פוגשת נמצאים בתוך העדרים האלה, או מרגישים שהעדרים האלה מקיפים אותם מכל עבר. אז מה אפשר לעשות בעצם בתוך הזמן הזה, שהוא לא זמן פשוט והוא לא זמן קל להרבה מאוד אנשים, כי הפחד מגיע מכל הכיוונים, וברגע שמשחררים אותו, אז הוא דוהר ומספר הרבה סיפורים של אימה, סיפורים של שקר מכל מיני צדדים, ואי אפשר בעצם להרוג את הפחד, כי הפחד הוא אין. בשפה העתיקה השמנית אין מילה לפחד. יש מילה שאומרת אין אהבה. ואי אפשר להרוג אותו כמו, בדיוק כמו שאי אפשר לסלק את החושך. מה שכן אפשר לעשות זה להדליק אור. אפשר לעשות משהו אחר ולהצטרף ללהקה אחרת. אז אם אתם מרגישים ואם אתן מרגישות שהסוסים של הפחד שועטים מסביבכן, מבלבלים אתכן ונראה שאין מוצא, לא צריך לברוח. אי אפשר להרוג גם את הדבר הזה שלא רוצים אותו. אפשר להצטרף פשוט ללהקה אחרת, ולדהור עם סוסים אחרים. ואני מציעה שבזמן הזה, בזמן של לבנת הסוסים הדוהרים, שהכוח שלה הוא הכוח של הביחד, של העדר שרץ ביחד, כדאי למצוא את הלהקה שלנו. כדאי למצוא את העדר שלנו, של האנשים שמדברים בשפה שלנו, שחולמים את החלומות שלנו, שרוצים את הרצונות שלנו, אלה שמאמינים באותם ערכים ויש להם את אותה הגישה לחיים, ולהצטרף לעדר הזה במקום לנסות ולהילחם בעדרים אחרים. אני מוצאת שבגלל שאנחנו בני האדם הם חיה של עדר, טוב לנו להיות עם הלהקה שלנו. זה לא תמיד הלהקה שנולדנו אליה, זה לא תמיד המשפחה שנולדנו או המקום שגדלנו בו, אבל יש בעולם הזה עוד אנשים שמרגישים כמוך, שחושבים כמוך, שיש להם את אותה דרך לרצות לחיות את החיים ואת אותו הרצון של ליצור פה משהו חדש. ואפשר למצוא אותם, ואפשר להצטרף אליהם, ואפשר להיות ביחד, שביחד זה כוח שהוא הרבה הרבה יותר חזק מלבד. אם תדמיינו סוס אחד שרץ לעומת להקה של סוסים או עדר של סוסים שדוהר, אפשר בקלות, אפילו בדמיון, לראות את הכוח של הביחד לעומת הכוח של האחד. ואז קורה עוד דבר. אז במקום להילחם במה שאנחנו לא רוצים ולא אוהבים וקשה לנו, אנחנו מאמצים את החלום ואת הרצון של מה שאנחנו רוצים שיקרה פה. ואנחנו מגייסים את הכוח של העדר כדי ליצור את המציאות שאנחנו רוצים ומאמינים בה. כי להילחם במה שהוא פחד ושהוא אין, הדבר היחיד שהוא גורם זה להתשה. לחלום ביחד וליצור את מה שרוצים שיקרה, נקראת יצירה של מציאות. אז זה מה שאני מציעה לחודש הזה. למצוא את העדר, למצוא את הלהקה, ולהתרכז במה שרוצים, בחלום, בחזון, וליצור את המציאות שרוצים. המציאות תמיד נוצרת מאיתנו והחוצה. אם אנחנו נהיה בתוך הלהקה והעדר של הפחד, אנחנו נמשוך את מה שאנחנו מפחדים ממנו. אם אנחנו נמצא את העדר שלנו, שחולם את הדברים שאנחנו רוצים, ואין פה נכון, לא נכון, או טוב או רע, יש המון עדרים והמון צבעים והמון סוגים עלים האדמה. ונחלום איתם ונעשה איתם ביחד, אנחנו נקרב וניצור את העולם שלנו לחיות בתוכו. אז אני מאחלת לכם שתמצאו את העדר שלכם ותקיפו את עצמכם באנשים שאוהבים אתכם, שרואים אתכם ושיש להם אותם רצונות וחלומות כמו שלכם.